9ג, אני מתכבד לפתוח את ישיבתה השביעית של הממשלה. בשבילי זה ישיבה ה-193, זו הפעם האחרונה שאני עושה את זה. ראש הממשלה יפתח בדברים, בבקשה אדוני ראש הממשלה. אני רוצה קודם כל לפתוח בדברים עליך צביקה, אתה מסיים שנים של עבודה מסורה, מקצועית, אני רוצה לומר בלתי שגרתית, עם חשיבה יצירתית מחוץ לקופסה, ודברים שהרבה פעמים סייעו לי ולממשלה, תוצאה מזה גם למדינה, וחלקם עוד יוודאו בהמשך. אני חושב שאתה עשית את זה בצורה יוצאת מן הכלל, יוצאת דופן, ואני רוצה לשבח במיוחד את העובדה שאתה היוזם ובמידה רבה גם המוציא לפועל של תוכנית מורשת. תוכנית מורשת היא תוכנית שנועדה לקחת ולחבר את כל חלקי העם, חילוניים ודתיים כאחד, סביב המורשת העתיקה והחדשה שלנו, העתיקה מימי התנ״ך ואחריתה, והחדשה, עלייתה של הציונות, לשמר את זה גם באתרים פיזיים וגם בנכסים לא חומריים, ספרותיים, ויזואליים ואחרים. אני חושב שזו מהפכה גדולה בביצור היסודות המשותפים לנו שמגדירים את הסיבה שבגללה אנחנו פה, וכמובן מבטיחים את ההזדהות של הדורות הבאים עם המפעל הציוני והיהודי. אני זוכר שאתה העלית את הרעיון הראשון של שימור אתרים ראשוני בקדנציה הראשונה שלי כראש ממשלה, 50 אתרים וביניהם תל חי, מאז זה התפתח בלי עין הרע, וזה בזכותך. ואני רוצה להודות לך גם על כך, בשם הממשלה כולה, ואני מאמין גם בשם העם. למלא את מקומך זה לא דבר פשוט, אבל חיפשתי אדם שיש לו רקע לא פחות מרשים, וביקשתי מאלוף אביחי מנדלבליט, שהוא היה הפרקליט הצבאי הראשי, לעשות זאת. אני בטוח שהוא מביא איתו כישורים נרחבים למשימה הזאת, משפטיים ואחרים, גם הכרה של הנושאים הביטחוניים שגם עניינו אותך מאוד, ואני אביא את מינויו בפני הממשלה היום בתקווה ובברכת הצלחה, שתמשיך את ההצלחה שלך.